משרת קבע יקר, החלטת להשתחרר מהצבא והמעבר לאזרחות מחייב הכנה מקדימה. מאחר ובחרת להשתחרר מיוזמתך, אינך מנווה על ידי מינהל הפרישה. ואולם, לקראת שחרורך הקרב תוכל להיעזר בסרטון זה, המפרט נושאים חשובים ורלוונטיים אודות השחרור. יש להדגיש כי מדובר במידע כללי וראשוני בלבד, המפרט בתמציתיות ובצורה קלה ועניינית את זכויות המשתחרר. המידע ניתן כשירות בלבד לנוחיותך, ואין לראות בו כמקום זכות או כתחליף להוראות הדין, לרבות החוקים, הסכמי השכר, פקודות הצבא והנהלים בנושאים השונים. זכויות כספיות. מדי שנה מתעדכנת במופת איגרת המפרטת את כלל הזכאויות הכספיות בעקבות השחרור. אינך זכאי למענק שחרור אם שירתת בקבע, חובה בתנאי קבע או מילואים בתנאי קבע בשירות רצוף ותקין במשך 23 חודשים לפחות. בבדיקת הזכאות למענק שחרורים תימנה תקופת קבע של 23 חודשים. תקופות שאינן מזכות בשכר לא ייכללו בחישוב התשלום במענק השחרורים, אך ייכללו בבדיקת הזכאות למענק. קרן השתלמות. ככל שבמהלך השירות בוצע ניכוי משכרך לקרן השתלמות, אינך עמית בקרן השתלמות של צבא הקבע אשר מנוהלת בחברת הראל, אלא אם כן בחרת לעבור לקופה אחרת. ניתן להשאיר את כל הכספים שנצברו לרשותך בקרן, ואלו המשיכו לצבור רווחים לפי תשואות הקרן, ותמשיך לשלם דמי ניהול. קופת גמל במעמד שכיר. קופת הגמל במעמד שכיר מנוהלת במנור המבטחים כברירת מחדל, אלא אם כן בחרת קופה אחרת. משרתי קבע שהתגייסו לפני פברואר 2008 השתייכו לקופת גמל פסגות. מס הכנסה. מענק השחרורים פטור ממס הכנסה עד לתקרה המשתנה מעת לעת, ועל פי פרסומי נציבות מס הכנסה. נכון לחודש ינואר 2016, סכום המענק הפטור הוא התקרה בסך 12,230 שקלים לכל שנת שירות קבע. חיסכון בקופת גמל במעמד עצמאי. אם במהלך שירותך בקבע בוצע ניכוי משכרך, מדי חודש לטובת חיסכון בקופת הגמל במעמד עצמאי, המנוהלת בפסגות, מיטב דש, אפשרותך להמשיך בחיסכון זה באופן עצמאי וליהנות מהוותק שהצטבר לזכותך. כל זמן שלא תמשוך כספים מהקופה, כספך ימשיך לשאת את מלוא הרווחים ותמשיך לשלם דמי ניהול. גיוס לשירות מילואים. ככל שתגויס לשירות מילואים פעיל תוך 60 יום ממועד שחרורך, תהיה זכאי לקבל תגמול מילואים מהמוסד לביטוח לאומי, המתבסס על הממוצע של המשכורת שלך בשלושת החודשים האחרונים בשירות הקבע. במידה ותגויס לשירות מילואים פעיל לאחר 60 יום ממועד שחרורך, אך לפני 90 יום מהמועד, תהיה זכאי להשלמת תגמול המילואים שקיבלת מהמוסד לביטוח לאומי, בתנאי שהתגמול שקיבלת נמוך מממוצע חישוב המשכורת שלך בשלושת החודשים האחרונים בשירות קבע. משרתת קבע בהיריון יכולה להיעזר במידע המופיע באיגרת דמי לידה הנמצאת באתר מחלקת הסגל. חזרה לשירות קבע בפנסיה תקציבית. במידה ושירתת בפנסיה תקציבית 10 שנים ומעלה בקבע טהור, וחזרת לשירות קבע תוך שנתיים, תשויך עם חזרתך לפנסיה תקציבית. במידה ושירתת בפנסיה תקציבית לפחות 42 חודשים בקבע טהור, וחזרת לשירות קבע תוך חצי שנה, תשויך עם חזרתך גם כן לפנסיה תקציבית. מעבר לשירות המדינה. בהתאם לחוק שירות המדינה, משרת קבע משוייך להסדר הפנסיה התקציבית, אשר עובר לעבוד בגופי הביטחון בשירות המדינה, יכול בתנאים הקבועים בחוק, להמשיך במסלול של פנסיה תקציבית ולצרף את תקופת שירותו בצה"ל לוותק במקום עבודתו החדש. הקפאת זכויות. אם שירתת 10 שנים ומעלה בשירות קבע טהור והשתייכת להסדר הפנסיה התקציבית, באפשרותך לוותר על מענק השחרור שלך ולהצטרף להסדר הקפאת זכויות לפי חוק שירות הקבע בצבא ההגנה לישראל. מלב"ט. המלב"ט הינו מכון לבדיקות תקופתיות לאנשי קבע בגילאים 30 ומעלה. במידה ולא ביצעת בדיקת מלב"ט בשנה האחרונה, ממליץ לך לפנות לתיאום בדיקה טרם שחרורך מצה"ל, וכך לבצע בדיקות חיוניות. חיל הרפואה ומחלקת רפואת שיניים במקרפ"ר מעוניינים לסייע לך לקבל את הטיפול המרבי הנדרש לך טרם שחרורך מצה"ל בצורה נוחה ויעילה. להלן נהלי קבלת הטיפול הנדרש. כלל טיפולי השיניים יתבצעו אך ורק עד למועד השחרור, ולכן הרופא המטפל יתחיל בטיפולי שיקום הפה רק במידה שיש אפשרות לסיימם עד לתהליך השחרור. טיפולי שיקום הפה שאין אפשרות לסיימם עד לתהליך השחרור לא יבוצעו במסגרת צה"ל. ניתן לבצע העברת בעלות על מספר הטלפון הניידי הצה"לי מול חברת סלקום ולהצטרף למסלול ייעודי למשוחררים. במידה ולא ביצעת העברת בעלות על מספר הטלפון הנייד, יש לנתק את הקו מול המוקד הצה"לי של סלקום עד יום השחרור. יתרת ימי חופשת צבורה. אם נותרו לך ימי חופשת צבורה שלא נפדו או נוצלו במהלך שירות הקבע, ימים אלו יפדו בכסף באופן אוטומטי על ידי מערכת השכר כנגזר מדיווח שחרור מצה"ל.
הזכאות לצבירת ימי חופשה מתייחסת לשנת עבודה מלאה. במידה והשתחררת במהלך שנת העבודה, אינך זכאי לצבור ימים באופן יחסי למשך שירותך באותה שנה, בתנאי שלא ניצלת את כל ימי חופשה להם אתה זכאי. כמו כן, ניתן לנצל נופשים להם אתה זכאי עד יום לפני השחרור בלבד. קיימת בפניך אפשרות להגיש תביעה לביטוח לאומי לדמי אבטלה. על מנת לקבל את דמי אבטלה, אינך נדרש להגיע סמוך למועד שחרורך ללשכת התעסוקה באזור מגוריך. משרת קבע יקר, סרטון זה פירט בתמציתיות את הזכויות המגיעות לך בתור משתחרר. על מנת לקבל מידע נוסף, תוכל לפנות לטלפונים המופיעים בתחתית הסרטון ולקבל מידע בכל הנושא הקשור לשחרורך מצה"ל. מחלקת הסגל ואגף כוח אדם מאחלים לך בהצלחה בהמשך הדרך.